מפלגה אקטיביסטית למען בעלי החיים, שיחוקקו חוקים וסוף סוף יאכפו את החוקים האלה אנשים שבאמת אכפת להם וזאת האג'נדה שלהם. בנוסף, הגיע הזמן, אני השנה הגשתי את אתי אלטמן לפרס ישראל על מפעל חיים. הגיע הזמן שבמדינה שלנו פרסי ישראל יחולקו לא רק על ביולוגיה וכימיה, גם זה חשוב, אבל חשוב גם על מפעל חיים, שאנשים תורמים את הזמן שלהם, את כל החיים שלהם למען אותם יצורים. ואולי אם אחד יזכה במפעל חיים בנושא בעלי חיים, תתווצר פה מודעות עמוקה יותר ויתנו לזה מקום גם בתקשורת ובכל מקום אחר. אז אנא השמיעו את קולכם, ואותם אלה שבוחרים את האנשים לפרס ישראל, תנו את ידכם סוף סוף לאדם שפועל למען בעלי חיים, גם זה חשוב. Thank you.